עכשיו לחמאס, הוא מפרסם היום עוד קטע מהסרט התיעודי שלו כביכול על המלחמה בעזה לפני שנה, צוק איתן. ניר דבורי, כתבנו לענייני צבא מצטרף, מדובר בקטע מטריד שבו הרמטכ"ל אז גנץ מסייר ליד הגבול, כביכול בטווח פגיעה. נכון, דני, זה בהחלט אולי הקטע הכי מעניין בתוך 35 הדקות הדי מייגעות האלה של חמאס. אנחנו רואים את התמונות האלה כאן ורואים את העיבוד שהן עברו, אבל בהחלט ניתן לראות כאן את הרמטכ"ל יחד עם פמליה רחבה מאוד גם של קצינים בכירים מאוגדת עזה, מסיירים קרוב מאוד לגדר המערכת במרכז הרצועה. חמאס כמובן מצביע על כך שהרמטכ"ל הישראלי אז בני גנץ על הכוונת, וזה קורה תוך כדי מבצע צוק איתן. ושכפ"ץ, צריך לומר שבמהלך מבצע צוק איתן הוא היה בתוך הרצועה עם הלוחמים, מסוכן הרבה יותר, ועדיין במצב הזה שבו הרמטכ"ל נצפה כך על ידי הצד השני, זה בהחלט צפוי וצריך לעורר מחשבה אצל יחידת האבטחה המטכ"לית ואצל המאבטחים שלו, כי אם כך הוא נראה, אז כך גם אולי ניתן לפגוע בה בעתיד, והם כמובן יצטרכו למנוע אפשרות כזו שלא נראה רמטכ"ל כך על כוונת של אחד מהאויבים של ישראל.